ערב טוב, קהל קדוש לוד. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל, הקדוש שיושב כאן ונמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל אני שמח להיות כאן, מול הקהל הקדוש והיקר הזה, מהעדה המיוחדת הזו, שאני כל כך אוהב. באמת, באמת, אני רוצה להגיד לכם שהבנתי מהבת שלי שוויקטוריה כבר הזמינה את השיעור הזה פעם שלישית. פעמיים הקורונה דחתה, אבל פעם שלישית זכינו שדחינו אותה, את הקורונה עצמה. אז באמת שאני אומר תמיד בשיעורים שלי, אני אומר את זה ברצינות רבה, בהתרגשות גדולה. כל מנגינה אפשר לעצור, רדיו דיסק אפשר לעצור. כנר יום אחד מפסיק לנגן. טאפ באוטו מפסיק לפעול, דיסק נשרט, כבר הוא לא משמיע שירים. אם לא יהיה חשמל אז לא יהיה לנו רמקולים. ואם לא יהיה לנו הרבה מקומות שמיעה, אז לא נוכל לשמוע שירים ומוזיקה ומנגינות. יש מנגינה אחת שאף פעם לא תעצור. יש מנגינה אחת שאי אפשר לעצור. זו המנגינה שהיא מנגינת התורה הקדושה. בא לי פה אדם שיושב כאן בשיעור, אדם חרדי, עם חזות שאני צריך להתחזק ממנו. אני זה שאמור לקבל השראה ממנו. והוא בא אליי ואומר לי שמשהו מרגש באוזן שלא נעים לי להגיד אותו. אני יכול להגיד. האמת שזה יישמע, אני באמת אדם כל כך שמשתדל להיות פשוט. זה יישמע קצת, לא אני. אבל אני רוצה להגיד לך, זה לא מתוך חס שלום, לא ענווה פסולה ולא גאווה חס שלום. אבל לקבל ממך מילה שאמרת לי פה באוזן, שבזכות השיעורים שלך 5 שנים, אני עדיין חי. אחרי שאיבדתי את אחותי, אני, בזכות השיעורים שלך, הם אלה שמחזיקים אותי. אתה יודע, אני יכול לצפות מאדם שאין לו את הכובע שיש לך על הראש. גם לא הזקן, הפאות, בטח לא המסכה על הפנים. אבל לשמוע דבר כזה ממך, אני חושב שזה נותן כוח אדיר. באמת כוח אדיר. ואני על זה מודה לקדוש ברוך הוא קודם כל, על שזיכני למסור שיעורי תורה. אני בא עכשיו אליכם מפתח תקווה. מאות אנשים בשבעה. בשבעה כואבת, שאנשים שם בחרו, התרגשו והזדעזעו, מלאן הגענו ולאן חס ושלום עוד נגיע עם איך שאנחנו נראים ומדרדרים. אז אני רוצה להגיד פה לויקטוריה, בעלת המזמינת הערב, לבעלי הבית, בעלי אכסניה, תודה רבה על ההזמנה. תודה רבה שאת המנגינה הזאת, גם קורונה וגם לא בירה קורונה, לא יכולה להפסיק ולעצור. קהל קדוש, לוד. היום בערב בשיעור מיוחד שהחלטתי עליו, ככה המשך לשיעור אתמול בקריית אתא, שיעור שאני חושב שכולנו צריכים לשמוע אותו, במיוחד הצעירים שיושבים כאן איתי והצטלמנו לפני שהתחלנו, במיוחד האימהות לילדים, הנשים שיושבות כאן, הבעל הבית, הבעל, האבא, המשפחה היקרה, במיוחד מהעדה שממנה הגענו. נגיד לכם במילה אחת, קשה, מאוד קשה. אני נמצא איתכם בשיעור שהיה לי ספק אם נעשה אותו או לא בסוף. כתבתי אותו היום כל היום. לא ישנתי כל כך טוב בלילה, לאלה שדואגים לי אם אני יושן או לא ישן, מה אני עושה ולא עושה. אז לא, אני לא כל כך יושן טוב בלילה, אבל הלילה הזה, עם רבי אברהם סבת שנמצא כאן איתי בשיחה קשה מאוד, שאת הדמעות האלה אברהם כבר לא יכול להכיל. הייתי בכפר סבא. הייתי בכפר סבא אצל ילדה בת 26, שמתישהו בחיים עד שהגיעה לגיל שלה היא עברה משהו בחיים. היא עברה את גיל העשרה עד שהגיעה ל-20 ו... ואומרת הגמרא שנערים מלשון התנערות הם. נער, הוא נקרא נער, מלשון שמתנער. הוא לא מודע למעשים שלו. אם אתה לא מכוון אותו, אם אתה לא מדריך אותו, אם אתה לא מגביל אותו, אם אתה לא משתף אותו, מראה לו, מכוון אותו ונותן לו הכוונה, השראה, דוגמה טובה, הוא מאבד אותך. הוא מאבד את עצמו, הוא אוכל אותה.
ואותה נערה שלא הייתה לה את האימא שתגיד לה שהיא הכי טובה ותגביל אותה, לא היה לה את האבא שיחבק ויואב אותה, יצא החוצה לשמש השורפת, לשמש הבוערת, החמה, שאם אתה חס ושלום שוכח ילד ל-20 דקות, הוא הופך להיות חביתה על המחוות. הגעתי לבית בשעה 1 ומשהו נקראתי, ב-2 ומשהו הגעתי. אני יושב מול נערה, כבר בחורה בת 26, ויקטוריה. יושב לידי האבא שלה, האח שלה, שהוא בא לשיעורים שלי. והילדה אחרי ניסיון התאבדות, אחרי שניסתה לשים קץ לחייה, רבי אברהם לא עמד בשתי שניות בכי שהוא שמע. אני לא יודע איך אני עמדתי בשעתיים ורבע בכי, של התקף חרדה, דמעות, התפרקות, בכי של ילדה ש... לעולם לא ישכח את הבכי שלה. ילדה ש... 6 שנים אחרי ניסתה להתאבד בגלל שלפני 6 שנים היא לא חשבה על מה שהיא עשתה. היה לה בחור מתונף, מזוהם, ספק יהודי, פרצוף של שועל, מוח של נחש, אריה טורף. זה כבר לא בני אדם, זה גם לא בהמות אדם, זה חיות טורפות אדם, זה קניבלים. שמתברר שהיא לא חשבה פעמיים. והיום כדי להיות אין, להיות כמו כולם, ולרצות שתאהב אותי, לרצות שתהיה איתי, לרצות שתימשך אליי, לרצות שתמשיך להיות איתי, אז צריך להיות מה שכולם עושים. צריך לעשות מה שכולם כבר עושים. ואז הכלב הזה, שלדעתי הדין שלו צריך להיות דין אחד ברור, וזה לא כיסא חשמלי. זה להוריד לו איבר איבר. זה לשחוט לו את האיברים שגרמו לילדה בת 26 אחרי 6 שנים לבכות, להתאבד. על זה שהיא עשתה טעות פעם אחת והצטלמה איתו 1:10. במעשה שלא יעשה. והוא מתונף. הוא נכנס לאתרים של חולניים, לאתרים של משוגעים, איפה שיש אנשים בדיוק כמוהו בחיים. וכדי להיות חלק מהדבר הזה, כדי לראות אחרים ואחרות מה הם עושים ועושות, אז אמרו לו שהכרטיס כניסה והדמי כניסה זה לא שקלים, זה לא ממון וכספים. זה תן לנו חומרים שלך, שתפיץ אותם כמו שיפיצו לך מאחרים, שתפיץ גם אתה לאחרים את מה שיש לך. והוא הפיץ את הסרטון שלו איתה, של 1:10. והיא מסכנה, היא אומרת, עשרות ומאות אלפים צפו בזה. איך אני אלך ברחוב? איך אני אלך בעיר ש... הסתכל עליי בן אדם שהוא יודע איך נראה הגוף שלי. הוא יודע איך נראים האיברים שלי, מה עשיתי, מה אני עושה. איך אני מתנהגת במקום הכי צנוע שיש בעולם. במקום הכי קדוש שיש בעולם. שהפכנו אותו להכי תמם מכולם. הילדים לא חושבים. הנוער לא חושב. כי נתנו לנו טלפונים, סמארטפונים, מחשבים, טאבלטים. נתנו לנו את כל המכשירים החכמים כדי לקחת לנו את המוח. לכן זה נקרא מוח, שב. מושיבים לילדים את המוח. משביטים לילדים את המוח עם כל המכשירים החכמים שעשו ילדים מפגרים. מטומטמים, חולניים. דורסניים. הלך הפיץ סרטון של הנערה הזו. גמר לה את החיים. היא מתביישת לצאת לרחוב. היא מתביישת שמישהו במעבר חצה לא עבור ויראה אותה.
וחס ושלום אולי הוא יודע איך היא תתבייש. אחת מהבנות שעשו איזה קליפ לא צנוע לפני כמה חודשים עם יהודי וגוי ביחד, בקליפ של רק בנות, אחת מהבני דודות של אחת הערומות בקליפ התקשרה לארגון שלי ואמרה ששמעה בדודה שלה את השיעור הזה, והיא כל כך מצטערת ומתנצלת שהיא רק מקווה שלא יזכרו לה את הפנים שלה, שמחר לא יגדלו הילדים שלה לראות את אמא בהרום עם גוי ויהודי רוקדים בסירחון ערומים בלי כבוד, בלי בושה. איפה ההורים? איפה אנחנו, אבא ואמא? איפה החינוך שעליו גדלנו? איפה הכבוד שאליו חונכנו? איפה הערכים שקיבלנו? הבעיה שקיבלנו היום כבר לא מקבלים. היום איפה שמלמדים תורה, מוסר, ערכים, משם מתרחקים. לא, זה פנאט, זה קיצוני. אוי, וואו, הוא שחור. אנחנו, תראו מי, אתם לא מתביישים? הייתי בדרשה אצל העדה האתיופית ביום, מה אני טועה, שני או שלישי באשדוד. עדה שהגיעה לכאן, העדה, אני חושב, הכי צנועה, הכי קדושה, הכי טהורה. ובכמה שנים ירדה לסיטרה אחרא ולבירה עמיקתא, שעוד לא נשמע, עוד לא נשמע כמוה. הייתי ברמת גן לפני שבועיים, שלוש, לא זוכר, היו שם שחקני כדורגל, היה קפטן ביתר ירושלים עידן ורד, היו עוד בחורים טובים, היו דוגמניות, בחורים מוכרים, לא צריך להגיד שמות, זה רק דמויות. אני אוהב לא שמות, אני אוהב אנשים. היו גויים, היו סודנים, אריתראים, היו אנשים שהם לא מאמנו ודתנו, אבל חלק מהמדינה שלנו, שדיברתי קשות והם הסכימו איתי. הם הסכימו איתי שהגענו לשאול תחתיות, ואתה רואה לפעמים אנשים יהודים, נאורים, ספק יהודים, לא מסכימים? אומרים שזה נשמע קיצוני, מה קיצוני? זה קיצוני? 600 אלף ישראלים במדינת ישראל, נובמבר 2020. 600 אלף ישראלים נתפסו. כאשר הם מחוברים לאתרים זימתיים. מתוך שבע אתרים, אקר פלוני אלמוני שפרץ אליהם, גילה 600 אלף פרופילים של אנשים חשובים בישראל, ראשים, ראשי מכל המערכות, ראשים מכל הגדולי הגדולים, כולל רבנים, שמחוברים לאתרים זימתיים. מחורים. אמרו לי, לא, דבר על דברים טובים, תביא קצת מהתורה, תביא קצת מזה, תביא קצת מזה, תביא יותר זה, תביא יותר זה. מי היום שומע את זה? אם אני אדבר איתכם עכשיו מתוך התורה ואדבר איתכם מתוך הסוד ואני אתן לכם, אנחנו הלוואי נקיים קודם כל את הפשט. אנשים הולכים לי על סודות. מי מקיים בכלל סוד? מי יודע מה זה הסוד? הלוואי נהיה קודם כל פשט, פשוטים, פשוטי עם. אומר הגאון מווילנה, לא מציתי טוב באדם אלא צניעותו של האדם. אין יותר טוב אצל האדם חוץ, יותר מהצניעות של האדם. שתראה את רוב העם אשר רואה בני אדם שחמתם וזעמם וכל רצונם לקבל את כבודם. אומר, כמה הם נלוזים, כמה הם שפלים בעיני העם היהודי, שכולו הוא לברוח מגאוותו ולהתקרב לענווה שבו. העם היהודי זה עם שרואה אדם גאוותן ומתרחק, אבאלה. הוא רואה אדם שאומר חייו, כל הניב, שיהיה את המוי, זה שלי, יעקופיר, יעמוד האדם, יעמוד. אומר לך, זה קניתי, זה נתתי, זה שלי, בית שלי, זה נתתי לו, זה עשיתי לו, זה קניתי לו, זה. כך יהודי אמיתי שומע דבר כזה, אומר לך, מה, אני לא יכול לשמוע, מה זה הגאוותן הזה? מה זה, אתה מרגיש חצי אלוקים. אתה יושב, מלאך לידך, איזה מלאך, מלאך הבלה. העם היהודי לא סובל גאווה. אדם יהודי שרואה גאווה בורח ממנה.
אני מכיר אומנים, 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 באמת ש... במקצוע שלו, אתמול הייתי ברדיו צפון אצל אסי הג'וקר, אז בין לבין דיברנו שהמיקרופונים היו סגורים, דיברנו על איזה ראפר מסוים, ואמרתי לו, אסי, יודע מה, נראה לי שהוא בחור טוב, נראה לי שהוא בן אדם טוב, למרות כל מה ש... אני אמרתי, יודע מה הפיל אותו? הגאווה שלו, הפה המסריח שלו, הגועל נפש שיוצא לו מהפה, אבל ודאי לי שהוא בן אדם טוב. ודאי לי שבתוך תוכו, אם תוציא ממנו, יש בו אומנות מדהימה. הלוואי הייתה הולכת לאומנות של העשייה עם התורה. יש בו ודאי לי דברים טובים, יש בו ודאי לי, אבל... מה מפיל אדם גדול? גאווה קטנה. מה מפיל אדם ענק? כבוד שהוא רוצה לקבל בענק. עם ישראל זה עם שגאוותנים וחולי כבוד, זה דוחה אותו. עם ישראל מתרחק מדברים של כבוד וגאווה וחוסר צניעות. תראו את האימהות שיושבות כאן. חס ושלום, קצת החולצה הייתה יורדת, ישר הייתה מסדרת. חס ושלום יושבת והחצאית לא מגיעה לברך, ישר בבושה אז היא נעמדת, היא לא יושבת או שהיא מורידה, לא נעים. יש כבוד. היום, היום זה בושה להתלבש. היום אם היא התלבשה ועל אחת וכמה וכמה צנועה, זה כבר טליבן, זה כבר איראן. למה? אין מה לראות אצלה. אז היא כבר לא שלנו, היא לא חלק מאיתנו. הפכו את היוצרות. הפכו את הכבוד לבושה ואת הבושה לכבוד. הפכו את המותר לאסור ואת האסור למותר. איפה ההורים? איפה אבא ואימא של הילדים? להביא ילדים וזהו. אני אומר לכם קבל עם ועדה פה. אני בעד כל מילה ומילה שכתובה בתורה. אני בעד כל השולחן ערוך, בספר החינוך מצווה ראשונה, פריאה ורבייה. מצווה ראשונה בתרי"ג. ספר החינוך מביא פרו ורבו ומלאו את הארץ. ואני אומר לכם, רונן הקטן, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לחנך אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לחבק אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לנשק אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לשתף אותם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לחמם ולהיות חמים אליהם, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לגדל אותם ולחנך אותם ולכוון אותם, אם אתם מביאים ילדים בשביל לזרוק אותם, אם אתם מביאים ילדים כלהגיד הבאתי יהיה ילד ואני כבר אבא, אם אתם מביאים ילדים לא בשביל לתמוך בהם ולהיות הגב שלהם, אם אתם מביאים ילדים לעולם הזה בזמן הזה ולא הופכים להיות האלוהים שלהם, אם אתם מביאים ילדים ולא הולכים לחנך אותם לערכים, כבוד, צניעות, מוסר ודרך ארץ ותורה וכבוד רבנים, אם אתם מביאים ילדים לא לזה, אל תביאו ילדים. לא צריך שתביאו ילדים. לא חסר ילדים אומללים בחוץ. לא חסר ילדים מסכנים בחוץ. לא חסר יתומים מהורים שיש להם הורים. לא חסר ילדים בחוץ יתומים שאבא ואמא עוד חיים. אם אתם מביאים ילדים לא בשביל להיות הורים לילדים, אלא כדי שימו ילדים שיש להם הורים ואין להם הורים, אל תביאו ילדים. חרם להביא עוד ילד. אני קורא סיפורים ששולחים לי על בחורה בגיל 14-13 שהלכה למשפחת... משפחה אומנה לקרוא ולבכות, איבדה אימא, אבא מכה, אבא מרביץ, מהמשפחה שלקחה אותה ואימצה אותה, האבא הכה אותה, הייתה אוכלת מהפחים, יצאה לתרבות רעה, הייתה יושנת בעגלות של תינוקות בלובי של הכניסה לבניין. בסוף יצא בגיל 16 לזנות. הייתה הולכת עם גברים מבוגרים, עשירים, חילונים, חרדים, בעלי השפעה, 3,000 לשעה, 5,000 לשעה וחצי. עד שהחליטה לצאת מזה ולהיות מה שהיא נהייתה. אנשים באים ואומרים לו, תראה, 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 דבר עליה, דבר, צא עליה. אני אצא עליה? התוצאה של מה שהגיע אליה זה הדרך שהיא עברה.
אל תראוני שאני שחרחורת, ששספתה אני השמש, אל תראו אותה עכשיו שהיא שרופה, שהיא הפכה להיות ככה לבושה, חצופה, אנטי דת, אנטי אלוקים, לא מאמינה, אל תראו שהיא שחרחורת, השמש שרפה אותה, החיים שרפו אותה, הדרך שבה הובילו אותה גמרה אותה, אוי למי ששופט אותה, בטח לא אני כאן בכיסא מול המצלמה מולי. יש אנשים מרוע עושים דברים, אנשים רעים, ויקטוריה, רעים, העולם נהיה רע, אנשים נהיו רעים, כל היום רוצים צהוב ודם ולאכול אנשים ובני אדם, קניבלים. אבל שאתה רואה ככה ילדה כזאת נושרת, יוצאת בשאלה, שאתה רואה ילדה דתייה שהולכת עם גוי, חיה בכפרים, מביאה אחמדים ומוחמדים, שתדע דבר אחד, יכול להיות שהיא באמת יוצאת מן הכלל, היא קיבלה הכל והנפש שלה פגומה, היא צריכה לעבור את התיקון שלה. אבל רוב אותם ילדות שהגיעו לשאול תחתיות, שנפלו נפילות גדולות, זה ילדות שהשמש שרפה אותם, אפילו בתוך הבית. אתם יודעים, יש לי בחור שאני מאוד אוהב. הוא זמר מאוד מוכר, מאוד מאוד מוכר. מאוד מוכר. אולי בין הכי מוכרים. אומר לי, אני אוהב לשמוע את השיעורים שלך. אבל כשאתה מדבר על אבא, אני לא יכול לשמוע. אותי אבא שלי הרס. לי אבא הרס. אני אומר לו, כן, פלוני. אבל אתה יודע, אתה מהיחידים שאבא הרס להם את החיים. רוב האבות הם אבות טובים. אפילו אתה אבא טוב. אז הוא התרכך, הוא הבין, הוא אמר לי, אתה יודע מה, סבבה, אני מקבל. אבל הוא אומר, אתה יודע, הכי קשה בעולם מקבל אכזבה מאבא ואמא. כי זה אנשים הכי קרובים אליך. הם אמורים לשמור עליך. ואם אבא ואמא לא שומרים עליך, לא מגנים עליך, הם אלה שמחייבים לך, הם אלה שחורטים אותך, הם אלה שמשאירים עליך צלקת לכל שארית חייך. אז אל תהיה מופתע אחר כך איך נראים ילדיך. במקום לשמור עליהם, גמרת אותם. במקום להרים אותם, קברת אותם. במקום להראות להם מוסר ערכים. רבנים בחצר, יהיה ביתך בית ועד לחכמים. הבית שלך צריך להיות מקום שהילדים רואים חוכמה, רואים רבנים, רואים כבוד לתורה. אני גדלתי בבית חילוני, עם אבא שעושה מנגל בשבת. אבל שאבא שלי היה רואה רבנים, היה קם מהאוטו, כאילו זה, כאילו עכשיו זה צפירה ביום העצמאות או זיכרון. היה דום, היה יוצא מהאוטו נעמד. אבא שלי היה רואה רבנים, היה נמצא באיזה כנסים, ככה, בדרך, לא דרך, לא בכוונה, היה מגיע בלי כוונה. הזמינו אותו, אז חיבד ובא. היה עושה כבוד. אני ראיתי אבא חילוני, מחלל שבת, אבל שרואה דת, רואה יהדות, רואה כותל, מתרגש. רואה רבנים נעמד, עושה כבוד. היום מה הילדים רואים בבית? מסכים מטונפים עם קליפים זוועתיים. לאן ילדים היום גודלים? לראות אבא ואמא כל היום רבים, מקללים? לראות חברים באים, שותים, מתמסטלים? אמא חוזרת מדיסקוטק עם מסטולה מתנדנדת, מקיאה שהילד עם חבר משחק ומבויש מההורים? לאן אני ואתה גדלנו? מה אני ואתה בבית ראינו? מה אנחנו היום להם מראים? מה הם יראו לילדים? מה הילדים שלהם יראו מההורים? אתה יודע לאן מגיעים פה? מגיעים לגועל נפש, שאם לא נתעורר, אנחנו מאבדים הכרה. ללכת לפרסם סרטון של ילדה? אתה כזה חולה משוגע? תמחוק, אל תעשה. אני כבר לא יודע מה להגיד. להפיץ את זה כדי לראות את אחרים? מה, השתגענו? איפה הילדים? איפה הראש שלהם? אתם יודעים איפה הראש שלהם? בקליפים. שבקליפים היום כבר אין קליפים נורמליים. זה כבר לא מה שאנחנו ראינו. גם בסרטים שאנחנו ראינו, היה אוי ואבוי אם היה שם משהו לא צנוע. גם בסרטים של פעם שלא היה צריך לראות ולא היה אמור לראות, אבל לא היה שם לא צנוע. סיפור, אני יודע מה, טרגי, נוסטל, משהו, אני לא יודע מה, אבל היה כבוד. היה צניעות, היה...
איזה כבוד יש היום? יש סרט היום שיש בו כבוד? יש סרט היום שאתה יכול להיות רגוע שהבן שלך יראה? כל הסרט מלא ברצח, פשע, דם, סמים, מין, אלכוהול, בגידות, כבוד, שופוני, חרטה, ברטה, והילד יוצא יותר גרוע ממה שגודלים בברטה, תאמין לי. איך מגדלים ילדים היום? מי? אני פעם אומר להם, איך... הוא בא אליי מישהו, כולו לא... אומר לי, אני רוצה ילדים כבר 3 שנים, אני אמרתי, אני אגיד לך את האמת, צדיק, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך שאין לך ילדים ממך שאתה נראה. לא, למה אתה אומר ככה? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, יש הרבה אנשים שקיבלו ילדים, הילדים האלה בסוף עשו להם צרות של החיים. הוא מצטער שנולד לו הילד, תאמין לי. תשנה את עצמך. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך שאין לך ילדים, הוא אוהב אותך. אני אומר לך, רונן, אני מה שתרצה, אני נלך ביחד לקברי צדיקים, אבל תעשה לי טובה. לפני שאתה מביא את הילד, תראה אבא לילדים. אתה יודע איך אתה נראה? תראה איך אתה נראה. ליצה נראה יותר טוב ממך. גוי נראה יותר טוב ממך, תראה איך אתה נראה. איזה דוגמה הילד שלך יקבל וידע? אתה רוצה ילדים? להביא ילדים, אתה חושב שזה העיקר? העיקר זה לא להביא ילדים. העיקר זה להביא חינוך נכון לילדים. העיקר זה לא להוליד. העיקר זה להיות החכם שרואה את הנולד. לאן הוא נולד? לאיזה מקום הוא נולד? כן, הכל יכול לקרות בחיים. החיים הם דינמיים, הם זזים. היום יש, מחר אין, היום כאן, מחר שם. אבל אם יש לך יסוד, יש לך שורש טוב, גם בסופה הכי חזקה של הטייקון והטייפון והעץ יכול לזוז, ענף יישבר אולי. אבל אם הגזע שלו חזק, עם כל הרוחות הוא יחזור להיות איתן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לוד, אני באמת משתדל לדבר בשיעורים שלי מהרבה מדרשים, הרבה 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 מדוגמאות מאבותינו הקדושים, הטהורים והצדיקים. אבל מה לעשות? יש 70 פנים לתורה, יש אחד שיושב כל היום ולומד אותה ויוצא דורש דרשה או שנשאר את התורה לעצמו. יש אחד שלומד כל היום את התורה ובסוף הוא מעביר אותה לקהילה שלו. יש אחד שסגור בתוך איזה מקום או בכולל ואשריו לא יוצא משם לביתו. ויש אחד קטן כמוני, שלצערי אני לא מספיק לראות את הילדים שלי במהלך השבוע. אולי 5 דקות בכל השבוע. במקרה הטוב. ואני מת על הילדים שלי. אני נושם אותם יום ולילה. אני בכל נסיעה ונסיעה יש לי שיחת טלפון איתם עם דמעות בעיניים. אז אולי אני לומד פחות תורה מאחרים. אולי השעות שאני לומד זה לא השעות שלומדים בכוללים. אז אולי 8 שעות, 9 שעות. לא תמיד מספיקים להגיע ל... אבל מה שאני לומד מהחיים, זה לא פחות מהתורה שלמדתי בבקרים. מה שאני שומע בין לבין בהפסקות. המקומות שלהם אני הולך להזכרות, הסוכות אבלים, של ילדים קוברים הורים, והורים קוברים ילדים. אני שומע את הנוער, אני שומע את הדור, אני שומע את הבוגרים, המבוגרים, הילדים והנערים. ואני אומר שיש הרבה על מה לדבר. הרבה תורה. אין יום שלי שהוא דומה ליום אתמול. הנושא לפעמים יכול להיות דומה, אבל השיעור שלי שונה. אני שומע כל כך הרבה דברים שאני אומר, אני לא רוצה להשאיר אותם לעצמי. יש לי פה 5 שיעורים שהכנתי, ממה שלמדתי. ומה שעכשיו אני אלמד אתכם זה כולה 8 שורות. 8 שורות שמהם עושים תורות שלמות. כי לא חוכמה להביא מדרשים ומדרשים ומדרשים ורק מדרשים, אלא חוכמה, כך לימדו אותי, להביא את המדרשים לחיים. להביא את המוסר של אבותינו לימינו אנו. ושרבותינו אמרו לחנך ילדים, יש לי הרבה על זה שיעורים,
הרבה סיפורי צדיקים איך מחנכים. ואני דווקא בחרתי להתמקד כמו ברוב שיעוריי, לאלה שקשה להם לשמוע את הדרך שבה אני הולך, שזה רוב הדרך שלי, זה סור מרע ועשה טוב. אני דוגל בלדבר יותר על סור מרע. אני טוען את טענת אבותינו הקדושים הראשונים, שלדבר טוב תמיד נעים, לעשות טוב חייב וצריך, אבל לא שווה טוב שעושים, אם עדיין עושים רע לאחרים. אני מעדיף שלא תעשה טוב, אבל תפסיק לעשות רע. כי אם אתה עושה 10 פעם טוב ו-100 פעם רע, או ש-10 מול 10, אל תשמח אחרים, אבל תפסיק להציב אנשים. אל תשמח לי 4 בחורים, בזמן שאתה מעציב לי 200 ילדים. אני דוגל קודם כל, בוא נסור מרע. בוא קודם כל ניפטר מהרע. תאמינו לי, בלי שאני רוצה לעשות טוב, אם נסור מהרע, אוטומטית לא יישאר ברירה. אם לא עושים רע, עושים ישר טוב. אז לאלה שקשה להם קצת לשמוע את השיעורים שלי, יש רבנים אחרים שמדברים שהכל טוב, והשם אוהב את כולנו, וכל מה שנעשה זה טוב, זה הכל מת השם שלנו. אז הם מוזמנים לשמוע אחרים, הכל בסדר, אני לא נפגע. פשוט דרכי היא שונה. אני מנסה לא להיות חביב על ידי אנשים, או על אנשים. אני מנסה להיות חביב לאותם אנשים שאיבדו צלם אלוקים. שאולי אחרי השיעורים שלי ירימו גבה ויפסיקו לעשות רע. כי הדור שלנו, כמו שאומר הקדוש השומר אמונים, רבי אהרון רטה, בעל ספר תארת הקודש והשומר אמונים, אומר השומר אמונים, שיבוא דור שיהיה קשה לשמוע את האמת. יהיה דור שהאמת תהיה קשה לשמיעה, אבל נגיע לאיזה חוסר ברירה, שהשקר שהיה כל כך מתוק, כבר הפך להיות מר, כי הוא שקר. הוא שקר. לכן הוא נקרא שקר, מלשון שתוק, אבל הוא קר. שתוק! הוא קר, הוא מבולבל. שימו לב, שקר זה אותיות שבאלף בית הם 3 צמודות, שין קוף רש, אבל הם לא קוף רש שין. הם אותיות מבולבלות באלף בית. שין קוף רש, כי השקר הוא מבלבל את כולם. אבל האמת, זה לא אותיות צמודות. זה לא אותיות ביחד. ההפך, האמת זה אותיות ראשונות ואחרונות עם אמצע. זה א' עטף ומם ביניהם. למה? כי האמת הייתה שייכת למשה. שהוא לא היה מלטף את העם. הוא לא היה מוכר להם טוב שיש רע. זה איש אלוקים. איש ענב מכל האדם. אתם יודעים מה זה ענבה? זה לקחת את 10 הדברות, את הלוחות הקדושות, ולשבר על העגל. 40 יום למדת איתי תורה 3 פעמים ביום. אתה שלי, אני שלך. נתתי לך את 10 הדברות, נתתי לך את כל התורה. אתה רואה עגל ואתה שובר אותו? זה משה רבנו. המטרה של משה הייתה לזעזע את העם. אל תעשו עגל מזהב. אל תהפכו להיות עגלים שמכורים לזהב וכסף. זה הבלים. מה עשה משה? שבר את לוחות הברית. זעזע את כולם, חזרו בתשובה ישראל. קהל קדוש, תראו לאיזה דור ושפל הגענו. אני בשיעור הזה רציתי להתמקד ב3 נושאים. בנושאים החשובים, שזה צניעות בנות ישראל, שזה ענווה מול הגאווה, הכבוד מול הבושה, האמת מול השקר. רציתי לחלק את הנושאים האלה מתוך תורתנו ורבותינו שהבאתי כאן,
אם זה רבי אהרון רטה, אם זה עוד מקורות שפה הבאתי ורציתי לפרט, לפרש אותם ולהפשיט אותם בשפה שלנו העממית. אני מקווה שהצלחתי. ואם יש בבית בנות שצופות בי, שעברו על החטא היום והנורא הזה, תחשבו פעמיים, כי מחר גודלים, מחר מתבגרים, מזדקנים, נהיים מבינים, ואז נשארים בהלם כל החיים, עם שאלה אחת קשה, איך הגענו ועשינו את מה שעשינו? איך לשם הגענו? כן, אז עם כל הנושאים שפירטתי כאן, החשוב היה לי פה בבית שוויקטוריה הזמינה אותנו, לדבר על נושא שנקרא חינוך הילדים. הנושא שלנו, אם לא הבנו, הוא חינוך ההורים. ניסיתי פה לחנך את עצמי ואתכם ביחד, להיות מחונכים. כי זה לא חינוך ילדים היום, זה גם חינוך ההורים. ההורים לא מחונכים. ושההורים לא מחונכים, אל תצפה מהם לחנך את הילדים או שיצאו מחונכים. אז מתוך שיעור של חינוך הילדים, שקראתי לו חינוך ההורים, גלשתי אתכם למחוזות שאליהם הגיעו הילדים, כי לא היו שם לרוב ההורים. שהילדים איבדו צניעות ובושה, הכבוד הפך לבושה והבושה לכבוד. איבדנו ערכים ומוסר. אין כבר את הצניעות, אין את הפשטות. הגענו לדרך ללא מוצא. אבל עדיין זכינו שיש מוצא קטנה, דרך שונה. היא נקראת דרך המלך. היא הדרך שהקדוש ברוך הוא התווה. לא רבנים, לא דתיים. אל תספרו לי סיפורים שגם דתיים נופלים וגם חרדים. גם רבי יוחנן כהן גדול נפל. אני טועה? הוא נפל? אחרי 80 שנה? הגמרא אומרת, הפך להיות צדוקי? אז מה, העם נהיה מפגר וכולו חזר בשאלה? לא, כאלה יש נגררו. הפכו להיות צדוקים, הוא גרר אותם, נגררו. אבל התורה שלנו היא הכי יפה. היא תורת אהבה. היא תורת מוסר. היא תורת סור מרע ועשה טוב. היא תורת חיים. אז אנשים נופלים, בין חילונים, בין דתיים. מה זה אומר? שאם נופלים ניפול גם אנחנו בחיים? יש לנו תורת אלוקים. והתורה הזו, ברוך השם, לימדה אותנו לחנך את עצמנו, למען שנוכל לחנך את ילדינו, כדי שיראו כמו סבותינו ולא כמו נכדינו. שיראו כמו 100 שנה אחורה ולא 100 שנה אחרי, כמו שנראים היום. ולשמחתי אפילו הגויים מבינים שהגענו למקומות הזויים. חוכמה בגויים תאמין, תורה בהם אל תאמין. קהל קדוש, עם ישראל אנחנו. אשריך שאתה רוצה ילדים, רק אשריך אם אתה רוצה אותם לחנך אותם, אוהל לך אם אתה מביא אותם וזורק אותם. לקנות לו טלפון ואייפון זה קל, לחנך אותו זה קשה. חינוך ילדים זה מסירות נפש, זה נתינה, זה חיבוק, זה חום, זה אהבה, זה הסבר, זה טיול, זה להביא 100 שקל הביתה, להגיד לו, 100 שקל אני הבאתי, אבל לא לעצמי, לך. זה השיעור אולי הכי חשוב שאי פעם יכולתי לדרוש על חינוך הילדים. בזמננו אנו, כי חינוך הילדים תלוי בחינוך ההורים. ותראו לאיזה דור הגענו. ילדה דורסת איש מבוגר, מפקירה אותו, ממשיכה, ואחרי זה מתחרטת ובוכה, אבל בזמן שהיא הרגה אדם, היא דואגת שיעבוד לה אינסטגרם. כי הרי אסור להישכח מהציבור. צריך להיות אין, לקבל לייקים, עוקבים. בושה וחרפה לאותם עוקבים שעוקבים אחרי גועל נפש כזה. שלא מספיק שדרסת, זה קורה. אבל גם הפקרת, רצחת וגם ירשת.
ואחרי שמשחררים אותך, במקום להגיד שאני עדיין מבקשת סליחה, אני עדיין כאובה, אני עדיין מתחרטת על מה שקרה. איזה דור היינו. לפחות ככה היינו מתנהגים. לפחות ככה אני זוכר את ההורים שלנו, שבאמת היו מצטערים ומתחרטים על דברים שקרו בחיים. אבל בדור שלנו יוצאים מהכלא אחרי שליש שירדו, ולא לא מפסיקים לדרוס, אלא הפעם דורסים. אולי לא עם הרכב שלך, אבל הלימוזינה שמחכה מחוץ לכלא. לימוזינה שתוביל אותך להמשיך את האינסטגרם בזמן שאחרים בלי אבא בתוך הגיהנם. אבל את עם לימוזינה באינסטגרם. איזה בושה. דור בלי כבוד, בלי ערכים. ושיבואו לי אותם נאורים של הבית שכה שלי, לא יכולים להגיע עם המטר ושייבה כמו שהם נראים. שימשיכו אותם נאורים להשניע את החילונים על החרדים, את היהודים על היהודים. כי לצערי, הם כמעט מצליחים. בדור של שנאה ואנטישמיות, מתוכנו, לעם שלנו, במיוחד להרוס את הילדים שלנו. הלוואי, ואת השיעור הזה ניקח לכל החיים שלנו. ויקטוריה, תודה על ההזמנה. תודה על זה שמסרת נפש והזמנת אותנו פה לשיעור תורה. תודה שיש כמוך בישראל, שאת המילים האלה לא ישמעו ב-12, 13 או כאן תאגיד כופר ואנטישמי. את הדברים האלה ישמעו בערוצים שמנסים לסגור לאחרים. למה רוצים לסגור אותם? כי הם הערוצים היחידים שנשארו או ישירו את הדור ואת הילדים שלנו שפויים. אנחנו כאן בזכותך להשמיע את הקול השפוי מתוך המקום הכי בזוי ולהחזיר את הרע ליושנה. ואיך עושים אותה? עם שיעורי תורה. מי שמזמין שיעור תורה הוא שותף לקדוש ברוך הוא בהצלה וחסד. זכות הרבים להמשיך להגדיל תורה ולהדיר ולהציל אחרים מליפול למקומות שהיום לצערי כולם נופלים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמו שעשתה ויקטוריה הצדיקה, 052-977-1033 או 050-63-222-63 לוד, עם כל הרעשים על הכביש והמנגינות של הרעשים של האוטובוסים, המסוקים והאופנועים. היה לי תענוג לנגן את המנגינה שאני יודע, אני זכיתי לנגן אותה. תורת מנגינת חיים. ברוכים תהיו. בבית הזה תהיה ברכה ואורה. תהיה ששון ושמחה. תהיה פה סייעתא דשמיא הגדולה. כל אשר תעשו בקדושה ובטהרה תצליחו. מזמינת הערב, כל משאלות ליבך יתגשמו לטובה. וכליבך הטוב, ככה יהיו לחיים טובים, לחיים טובים ולשלום. כל השיעור הזה מוקדש ל... משפחת רפאלוב. עדה קדושה, קהל קדוש, שתמשיכו להיות קדושים ולקדש את העם שלנו, שיש בקשה אחת שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. קדושים תהיו, כי קדוש אני. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.